ערב טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים לחוק האחד, פרק 119. אנחנו זזים קדימה, ולמי שנתקל בהקלטה הזאת ביוטיוב, בזמן שהוא, אני יודע, עושה כלים, אני יודע, מנקה את הדשא, לא יודע מה עושים האנשים שלא יכולים, הידיים שלכם רטובות בקיצור, ולא יודעים מה אנחנו עושים פה, אנחנו נפגשים כל יום רביעי, על מנת להנגיש סדרת ספרי תקשור משנות ה-80, שנקראת The Raw Material, התקשור של רע. רש א', על שם המלך המצרי הידוע. ותקשור מאוד מאוד מעניין. ולאחרונה הגענו כבר לספר הרביעי בסדרה הראשונית, שזה הספר האחרון. בקיצור, אנחנו בסשנים האחרונים, יש 106 סשנים בחוק האחד, ואנחנו בסשן 84, ובוא נתחיל היום, ויש לנו כל מיני נושאים מעניינים. חלק גדול מאוד מסשן 84 כבר דיברנו עליו. דיברנו עליו כשדיברנו על מיניות וחילוף אנרגיה מינית. לעניות דעתי זה היה פרק 34 או משהו כזה, תכף אני אבדה. אבל כשעברתי על החומר והתכוננתי לשיעור, הסתכלתי עוד פעם על החומר והחלטתי שבוא נעבור על זה עוד פעם. מעכשיו, לא משנה, גם אם למדנו משהו, אנחנו פשוט נקרא אותו שוב, ככה עד שנגיע לסוף, בגלל שרענון על נושא המיניות הוא תמיד תמיד חשוב, ותמיד יש פרספקטיבות אחרות, ולפעמים יש פה כאלה שלא שמעו את השאר, או שרוצים רענון, וזה מסוג הדברים שכדאי. אז למי שהאזין בפודקאסט ולא הבין למה השתתקתי, לגמתי מים. בסדר, אז בואו נתחיל, אבל שתי הודעות לפני שאנחנו מתחילים. ההודעה הראשונה היא שכמו שאתם יודעים, אני מנהל מכללה שנקראת מכללת אור האחד, וזו מכללה מאוד מיוחדת, היא לא כמו מסגרות לימוד רגילות, שאתה בדיוק יודע מה תלמד בכל זמן נתון. אני ככה קורא את השטח ומנגיש חומר בכל יום שלישי, ואנחנו מתמקדים בעונות, כל עונה יש לה את היופי שלה. בקיץ אנחנו מתמקדים הרבה בהישענות אל הפחד, יש משימת קיץ, ואנשים עושים כל מיני דברים, יש לפחות שני תלמידים שהולכים לעשות צניחה חופשית, יש מישהי שלראשונה בחייה הקליטה את עצמה עושה קריאה בטארוט, כל מיני דברים כאלה, והרבה אנשים, תלמידים מהמכללה, מתקשרים אליי ואומרים לי, רק השבוע, שלושה אמרו לי, אמרו לי, וואו, כאילו, כמה השתניתי מאז שנכנסתי למכללה. מכללת תורה אחד, הטאגליין זה קפיצה קוונטית לתודעה. למה אני מספר לכם על זה? כי החל משבוע הבא יתחילו פגישות פנים מול פנים. המכללה משלבת, תתחיל לשלב פגישות פנים מול פנים, במקום מאוד מאוד נגיש, מאוד מאוד נחמד, נגיש גם באוטובוס, גם ברכבת, גם באוטו, ברעננה. וזו הזדמנות נהדרת למי ששקל להצטרף למכללה, להצטרף. אז אם מישהו רוצה לדעת פרטים, תיצרו איתי קשר. זו הודעה ראשונה. הודעה שנייה קשורה לקורס חלומות. עשיתי כזה בדיקת טמפרטורה בקהילה, והיה טמפרטורה צוננת, כן רוצים, לא רוצים. קורס חלומות, זה הקורס שאני, אחד הקורסים שאני הכי אוהב ללמד, והחלטתי כן ללכת על זה, וזה יתחיל ביום שני, בסוף אוגוסט, יום שני, ה-26 באוגוסט. זה יהיה 7 שבועות בימי שני, זה בזום, ואנחנו נרכוש כלים לפתרון חלומות. למה זה חשוב? אתם זוכרים, למדנו לפני שני פרקים, שלושה פרקים, שחלומות זה הדרך היחידה, שידלת היחידה של האני העליון. האני העליון יכול לתקשר איתנו רק דרך חלומות על פי רע. והקטע הזה של פתרון חלומות הוא מאוד מאוד חשוב. זה כלי אדיר, ורוב האנשים לא משתמשים בו. וזה חבל. הטרנספורמציה שלי התחילה בגלל חלום. ולמי שלא מכיר את הסיפור, הסיפור עומד להתפרסם ברובו, לפחות החלק החשוב, במגזין שערים לרוח של גלית גרשום,
שעומד לצאת מחר. זה מגזין חינם, חינמי, שכל מיני אנשים מהקהילה תורמים, תורמים דברים למגזין הזה, לא רק מהקהילה שלי, גם מהקהילה של גלית, ואני כותב לשם מאמרים מדי פעם. אז מי שלא מקבל את המגזין, אתם יכולים להיות בקבוצה שלי, אתם תקבלו אותו, וגם גלית שולחת אותו. גלית פה היום? לא. שלום סיגלית. אהלן. טוב, אז אלה ההודעות להיום, בואו נצלול פנימה, אנחנו בסשן 84. I'm Ra. I greet you, my friends, in the love and in the light of the one infinite creator. We communicate now. אני מברך אתכם, חבריי, באור ובאהבה של היוצר האחד האינסופי, אנחנו מתקשרים עכשיו. שואל דון, could you first please give me the condition of the instrument? אתה יכול בבקשה לתת לי את מצב הכלי? שאלה חשובה שגם אנחנו התחלנו לשאול בקבוצת מדע, גם אנחנו התחלנו לשאול כל פעם על ההתחלה. זה חשוב. רגע, למה זה לא מסתדר לי? הנה. אז בוא נראה מה הוא אומר. I'm Ra, the physical complex energy level of the instrument is in a sizable deficit. The vital energies are well. אנחנו רואים שבכל הסשנים האחרונים, האנרגיה הפיזית של קרלה מאוד מאוד נמוכה, בגלל הכאב, בגלל ההתקפות, כל מיני דברים כאלה, אבל האנרגיה החיונית שלה יחסית גבוהה, והיא מקבלת גם energy transfer מאנשים אחרים בצוות. ועכשיו דון שואל משהו על קשור באוכל. In the last session you mentioned least distorted complex protein in that the body complex of the instrument was capable of greatly increased distortion. Would you define the protein of which you spoke? And we would like to know increased distortion in which direction, towards health or ill health? וואלה, אני לא זוכר שהוא דיבר בסשן הקודם על פרוטאין מורכב שקרלה יכולה לאבד. אז בואו ניכנס שנייה לסשן הקודם, אולי פספסנו שם משהו, וננסה לראות אם אני יכול למצוא כאן את... נכון, הנה. כן, בסוף, אני זוכר, זו הייתה השאלה האחרונה. רא אמר, we may ask the support group to monitor the instrument as always, so that in the case of the desire for the more complex proteins, that which is the least distorted might be offered to the bodily complex. הוא אמר, אם לקרלה יש חשק לבשר, היא צריכה לאכול בשר, אבל תיתנו לו את הבשר הכי טוב, הכי טוב שאפשר. אז על זה שואל דון. הוא שואל, בסשן הקודם אתה הזכרת least distorted complex protein. הזכרת, תיתנו לקרלה את הפרוטאין המורכב הכי, עם הכי פחות חריגה. האם אתה יכול להגדיר מהו הפרוטאין שהתכוונת אליו, ולמה אתה מתכוון? הכי פחות חריגה, באיזה כיוון? לכיוון בריאות או לכיוון הכי פחות חריגה, לכיוון חוסר בריאות? כאילו, מה בדיוק אתה מתכוון? I'm Ra. We were... in the cautionary statement about complex protein, referring to the distortions of the animal protein, which has been slaughtered and preservative added in order to maintain the acceptability of your peoples of this non-living physical material. It is well to attempt to find those items which are fresh and of the best quality possible in order to avoid increasing this particular entity's distortion, which may be loosely termed allergic. We were speaking of the distortion towards disease, which is potential at this space-time. רא אומר לו פה, והוא אמר את זה גם בעבר, הרעיון של הרג חיות לצורך אכילה, הוא ברור לכולנו שהוא לא לעניין, ועדיין רבים מאיתנו אוכלים בשר. אני לא אוכל הרבה בשר, אבל אני אוכל עוף פה ושם. לפעמים יש לי חשק, ניסיתי בעבר לא לאכול, ואחרי תקופה מסוימת אני לא מצליח להרים דברים, אני מאבד כוח. זה מוזר, ניסיתי ממש לאכול כל מיני פרוטאינים בסוגים כאלה וכאלה, ואני חושב שיש אנשים שפשוט הדם שלהם, לפחות אנחנו רגילים לאכול בשר, ויש כל מיני אסכולות רוחניות שעל הפלנטה הזאת, בזמן זה
זה בסדר, נסלח לנו, כי ככה וככה, כי הורגלנו. והכל התחיל מהתקופה של האנונאקי, של הענקים, שהם אכלו כל כך הרבה, ולא השאירו אוכל עבור בני האדם, ואז בני האדם נאלצו לאכול חיות. וזה השתרש לנו, זה השתרש לנו בדם. אז אנחנו רואים שרע אומר בכמה מקומות ש... במקרים מסוימים, כאילו, תאכלי ככה וככה וככה וככה, תאכלי קטניות, הרבה קטניות, הרבה פירות, הרבה ירקות, וקצת בשר אם צריך, כאילו, קצת פרוטאין של, של חיות. וגם פה הוא אומר, קודם כל הוא מדגיש, מה, שומעים אותי? השם הלא טוב, קצת שומעים מעומעם. שומעים? לא שומעים? שומעים בסדר? טוב? שומעים מעומם, וגם התמונה מטושטשת יחסית. עדיין? אני לא יודע מה לעשות בנידון. יש לי פייבר, ואפילו שדרגתי את הראוטר, לראוטר ממש טוב. לא יודע מה להגיד לכם. עכשיו אתה גם בתקוטה. רגע, שנייה. טוב, ננסה. אני יודע שיש מכשיר אחד לפחות בבית שהיה על הווי-פיי, ביקשתי ממנו להתנתק. Original sound for musician is off. יכול להיות שיש מישהו לא במיוט. אירה, את לא במיוט. אולי היה איזשהו רעש רקע, אולי תשימי במיוט? לא. טוב, בואו נמשיך. עכשיו זה בסדר או עדיין, עדיין ככה ככה? קשה לדעת, תתחיל לדבר, נראה. טוב, והתמונה הסתדרה קצת? לא יודע. טוב, בסדר. לא. לא? טוב, בסדר. אז הוא אומר, קודם כל רע מזכיר ואומר, in the cautionary statement, בהצהרה הזהירה, כי רע לא אוהב להמליץ מה לעשות, מה לאכול וכל מיני כאלה, אז גם אז, גם בפעם שעברה, הם אמרו, אנחנו לא רוצים, כיוון שאתם מרשים לנו, וכיוון שביקשתם לדעת מה, איך אנחנו יכולים לעזור, וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו נגיד שכך וכך וכך. ופה, רע מדבר על בשר, והוא מנסה להסביר שבבשר שבני האדם אוכלים, החיה נשחטה, והוסיפו לבשר, בדרך כלל מוסיפים לו חומרים משמרים, כאלה ואחרים, שכדי to maintain the acceptability to your people of this non-living physical material, מוסיפים כל מיני, נותנים לחיות כל מיני אנטיביוטיקה וכל מיני חומרים משמרים, על מנת לשמר את הבשר כמה שיותר, כדי שלא יתקלקל. בשר סופר סופר טרי מתקלקל מאוד מאוד מהר, בשר בריא, והבשר שאנחנו קונים בסופר, למי שכן קונה בסופר, הוא בשר שהוא עבר איזשהו עיבוד כזה או אחר, או דרך החיה או אפילו אחר כך. יש כל מיני בשרים תכונים, יש נקניקים, כל מיני כאלה. אז הוא מנסה להגיד, אם אתם אוכלים בשר, תנסו למצוא את הבשר שהוא הכי טרי, ובאיכות הטובה ביותר, הבשר שיש בו הכי פחות חומרים משמרים, הבשר שיש בו הכי פחות, הכי טוב, בקיצור. כשגרתי בספוקן, גם אני וגם דיין, למה לא רואים שאני מראה את הטקסט? כי זה מבולבל. הבנתי. הבעיה שאם אני עושה לכם share screen, אז לא רואים אותי. אז אני צריך כאילו לעשות share screen כל פעם מחדש. אז בסדר, אני אעשה share screen כל פעם מחדש. אז כשהגענו בספוקן, גם אני וגם דיין רצינו לאכול בשר, אבל ממש לא רצינו בשר לא טוב, אז הייתה לנו חברה שהייתה לה חווה, הייתה קאבוית, הייתה מתחרה בלאסויים וכל מיני כאלה, ברודאו. ומדי פעם היא הייתה אומרת, שמעו, החלטנו את אחת הפרות שלנו לכך וכך, והיינו רוכשים רבע פרה או חצי פרה. היה לנו כזה מקרר גדול למטה, מקפיא בבייסמנט,
וידענו שהגיע מפרה שאכלה עשב וש... שהיה לה חיים טובים. להגיד לכם שזה עזר או לא עזר, אני לא, לא יכול להגיד לכם. לא יודע, אין לי מושג. אני חושב שיש בדיחה כזאת, למי שמכיר, על הגורו שיושב בבר והתלמידים שלו נכנסים. ורואים אותו יושב בבר, בבר, פרק תרנגולת. והם מזועזעים ובאים לגורו, אומרים לו, מה זה, אתה הגורו שלנו ואתה אוכל תרנגולת? אז הגורו מסתכל עליהם, מחייך ועושה, והתרנגולת פורסת כנפיים ועפה. אומר להם, שאתם תוכלו לעשות את זה, גם אתם יכולים לאכול תרנגולת. אז המבין יבין. יהיה מה שיהיה. אז זה מה שראה המליץ, בואו נמשיך. רגע, זה ייקח לי קצת זמן לעשות, לעשות לכם שיירינג כל פעם, אז אני מתנצל למי שמאזין בפודקאסט. חושבני שזה זה. כן, אתם רואים? יופי. רגע. אוקיי, אז אפשר שניהם, בסדר. נהדר. What disease in particular you were speaking of and what would be its cause? רא אמר בתשובה הקודמת שהחריגה, כדי להמעיט חריגה, החריגה שמדברים עליה היא איזושהי מחלה, שהיא מחלה פוטנציאלית בצומת הזמן מרחב כרגע. אז דון שואל, על איזה מחלה אתה מדבר? אז רא אומר, I'm Ra. One disease, as you call this distortion, is that of the arthritis and the lupus, lupus erythematosus. בוא נראה איך אומרים את הדבר הזה. אי אפשר למצוא. The cause of this complex of distortions is at base pre-incarnative. We refrain from determining the other distortion potential at this space-time due to our desire to maintain the free will of this group. Affirmations may yet cause this difficulty to resolve itself. Therefore, we simply encourage the general care with the diet, with the instructions about allergy, as you call this quite complex distortion of the mind and body complexes. זה היה משהו שלא תרגמתי מהתשובה הקודמת, שרא אומר, תיתנו לו את הבשר הכי טוב כדי להתחמק מהנטייה שיש לקרלה למה שאתם קוראים לו, שאפשר לקרוא לו בצורה מאוד מאוד, מה שנקרא חופשית, אלרגיה. וגם פה הוא אומר, הוא אומר, מדובר פה בדלקת פרקים, רגע, ארתרייטיס זה דלקת פרקים? בואו נתרגם. ארתרייטיס זה דלקת פרקים, ו... ארתריטיס זה דלקת מפרקים, כן. כן. לא פרקים, מפרקים, אני חושב, בעיקר. אז למה כתוב פה דלקת פרקים? מעניין. אבל נשמע הגיוני שזה יהיה מפרקים. כן, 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 תודה אריאלה. ולופוס אריתמטוזוס, לא יודע מה זה. זה עבט, זה עבט. מה זה עבט? זה עבט, זה נקרא לופוס. מחלה נוראית. וואלה? לופוס זה עבט. זאת אומרת, זה מחלה של האימיון סיסטם. זה עבט? זאבת, כמו זאב. זאב, א', ב', ת'. זאבת, לופס. לופוס זה זאב בלטינית. וואלה. תודה, ענת. איזה יופי. בקיצור, זה מחלת חיסון עצמי. בסדר, אוקיי. אז רם מדבר פה על הדלקת פרקים ועל הלופוס, לופס, והוא אומר שהסיבה... דרך אגב, אתם רואים אותי או שאתם עדיין רואים רק את המסך? רואים אותי, הכל בסדר? אז כנראה זה היה רק אבא שלי שאמר לי, ארז, אני לא יודע איך לראות אותך. אז אבא, אם אתה בשידור ולא יודע איך לראות אותי, תחפש למעלה את הפרצוף שלי ותעשה עליו דאבל קליק או שתזיז את המסך. אז אני משאיר את זה כך. איפה היינו? כן, אז הוא אומר, הסיבה למחלות האלה במקרה של קרלה,
בבסיס שלו הוא pre-incarnative. מה זאת אומרת? שהוא הגיע לפני הגלגול. הוא, מלפני הגלגול היה תכנון שהמחלות האלה, יהיה סיכון למחלות האלה. אנחנו נמנעים, אומר רע, להחליט את החריגות האחרות הפוטנציאליות בזמן הזה, בגלל שאנחנו רוצים לשמר את הרצון החופשי של הקבוצה. אבל אם תעשו הרבה תפילות, affirmations, תפילות, הצהרות, זה יכול עדיין לעזור בשלב הזה, אבל אנחנו ממליצים, יכול להיות שזה עדיין יפתור את עצמו, אבל אנחנו ממליצים לטפל כמו שצריך בעזרת דיאטה וההוראות שנתנו על האלרגיה, כפי שאתם קוראים לחריגה המורכבת הזאת של השכל והגוף. The instrument, שואל דון, asked the following question. Ra has implied that the instrument is on a path of martyrdom. Since all die, are we not all martyr to something? When, if ever, does martyrdom partake of wisdom? בוא נראה אם אני אומר את המילה הזאת נכון. Martyrdom. יש מילים באנגלית שמה זה קשה להגיד? Martyrdom. כמו Lincoln. Lincoln. קרלה שאלה שאלה, היא אמרה, רמז בעבר שקרלה, אם היא תמשיך, שיש לה נטייה להקרבת החיים שלה עבור המטרה. Martyrdom זה שהיד בערבית. כן, אז כמישהו שמקריב את חייו למטרה מסוימת, כן? הרוגי מלכות, תקראו לזה. לא יודע איך לקרוא לזה בעברית. קדוש מעונה. קדוש מעונה, לא בדיוק, כי קדוש מעונה זה את עדיין בחיים. מרטיר זה קדוש מעונה. אוקיי, אני חושב שמדובר פה במשהו קצת שונה. כי קדוש מעונה זה, קדוש מעונה זה, זה איזשהו משהו שמשתמשים בו כדי לתאר איזשהו מישהו שסובל. ופה מדובר, כשמדובר על martyrdom, מדובר פה על ממש הקרבת החיים. ממש נתינת חיינו עבור מטרה מסוימת. והשאלה של קרלה הייתה, הרי כולנו נמות באיזשהו שלב. אז האם זה לא נכון להגיד שכולנו מרטירס, כולנו באיזשהו מקום מתים עבור המטרה? אנחנו מתים עבור משהו, עבור מטרה מסוימת, עבור הגלגול הבא. אז למה, זאת אומרת, אז השאלה שלו בעצם, when if ever does martyrdom partake of wisdom? מתי ההקרבה העצמית של החיים שלנו היא מתמזגת עם תבונה? מתי נכון להקריב את החיים שלנו? בעצם היא שואלת. I'm Ra, this is a thoughtful query. זה נדיר שרא אומר דברים כאלה, הוא אומר, זו שאלה יפה, שאלה שיש בה הרבה חשיבה. Let us use as an exemplar the one known as Yeshua. This entity incarnated with a plan of martyrdom. There is no wisdom in this plan, but rather understanding and compassion extended to its fullest perfection. The one known as Yeshua would have been less than fully understanding of its course and had it chosen to follow its will at any space-time during its teaching. Several times, as you call this measure, this entity had the possibility of moving towards the martyr's place, which was, for that martyr, Jerusalem. Yet in meditation, this entity stated time and time again, it is not yet the hour. The entity could also have, when the hour came, walked another path. Its incarnation would have then been prolonged, but the path for which it incarnated somewhat confused. Thusly, one may observe the greatest amount of understanding of which this entity was indeed capable, taking place as the entity in meditation felt and knew that the hour had come for that to be fulfilled, which was its incarnation. אני אתרגם ואז אני אמשיך. סליחה, לא הראיתי לכם. אני לא צריך להראות לכם, אבל בשידור. כי אתם רואים את המסך. הוא אומר ככה, בוא ניקח בתור דוגמה את
ישו, בסדר? ישוע. הוא אומר, הישות הזאת התגלגלה לגלגול עם תוכנית להקריב את החיים שלה עבור המטרה. אין חוכמה, אין תבונה בתוכנה הזאת, בתוכנית הזאת. אבל יש הבנה וחמלה שמורחבת לרמה הגדולה ביותר שלה. הבן אדם שקוראים לו ישוע, אומר לנו רע, היה פחות בהבנה של הדרך שלו. הייתם מסתכלים עליו ואתם אומרים, הוא פחות בהבנה של הדרך שלו, אם הוא היה בוחר ברצון החופשי שלו בכל זמן נתון, בזמן שהוא היה פה על מנת ללמד. הרבה פעמים, כמו שאתם קוראים לזה אומר, כי הזמן שלו הוא אחרת, הישות הזאת היה לה את היכולת לנוע לכיוון ירושלים, שזה היה המקום שהוא ידע שהוא ימות בו, או לפחות אני חושב שהוא ידע. והוא אמר, it is not yet the hour, זה עדיין לא השעה, ואנחנו יכולים באמת לפתוח את הברית החדשה, ורואים שיש שם הרבה מקרים שאמרו לו, בוא נלך לירושלים, והוא אמר, זה עוד לא השעה. אותו דבר, כאשר השעה הגיעה, הוא היה יכול לבחור דרך אחרת, הוא היה יכול לברוח, אבל הוא ידע שהולכים להרוג אותו למחרת. הוא אמר, עד מחר בבוקר מישהו מכם יבגוד בי, או עד מחר מישהו יבגוד בי. וכמובן אנחנו יודעים שזה יהודה שבגד בו, יהודה יש קריות. אז שזה כמובן הקונוטציה של כל מי ששומע ג'ודה, שכל מי ששומע את המילה ג'ו, הוא מיד חושב, והוא נוצרי, הוא מיד חושב זה שהרג לי את האל. אבל בסדר. אז רע אומר, הוא גם יכל לבחור, הוא יכל לבחור לברוח. ואז הגלגול שלו היה מתמשך, אבל הדרך שלו הייתה נהיית מבולבלת, כי זה אומר לנו משהו על הגלגולים. זה אומר לנו, איך הגלגול, איך אתם יכולים לדעת שאתה תמות בירושלים, בככה וככה, זאת אומרת, הרי אף אחד לא יודע את העתיד. זאת אומרת שאנחנו מבינים שגם בגלגולים, בדיוק כמו בסיפור הגדול, השלד של הסיפור כבר נכתב. זה רק הפרטים שמשתנים. זה רק הדרך שמשתנה והזמן, הזמן שבו זה יקרה. אבל רע אומר לנו, הבן אדם הזה ידע, היה לו את מידת ההבנה הגבוהה ביותר שהוא היה מסוגל לה, והוא עשה מדיטציה. עכשיו, אני לא מאמין שישו עשה מדיטציה של אום שנטי, שזה רומז לנו שיש הרבה סוגים של מדיטציה, ורק כשרא אומר מדיטציה, הוא מתכוון הסתכלות פנימה, בדיקה בפנים, התחברות, אינטואיציה, חשיבה, לך תדעו. הוא אמר, הוא במדיטציה ידע שהגיעה השעה כדי למלא את מטרת גלגולו, שזה הייתה הקרבה של החיים שלו עבור המטרה, ותראו מה קרה. דת שלמה נוצרה מהדבר הזה. It is indeed so that all mind, body, spirit complexes shall die to the third density illusion. That is, that each yellow ray physical complex body shall cease to be viable. It is a misnomer to, for this reason alone, call each mind, body, spirit complex a martyr. For this term is reserved for those who lay down their lives for the service they may provide to others. We may encourage meditation upon the functions of the will. הוא אומר פה, זה נכון שכולם מתים באיזשהו שלב. Okay? כולם באיזשהו שלב נכנעים למתים ועוזבים את האשליה של הממד השלישי. זאת אומרת שכל גוף של גל האנרגיה הירוק באיזשהו שלב יפסיק להיות יעיל, יפסיק להיות טוב. אבל זה לא נכון לקרוא לכל בן אדם, בגלל הסיבה הזאת, מרטר. מרטר, אני לא חושב שיש מילה כזאת באנגלית, בעברית, זה מישהו ששם את החיים שלו עבור מטרה מסוימת, עבור שירות מסוים. ואין הרבה אנשים כאלה. למה? הוא אומר לנו, אנחנו ממליצים, זה נכון שבתרגום
מרטר זה קדוש מעונה, אבל אני חושב שאנחנו משתמשים בזה בצורה אחרת לחלוטין. זה למות על קידוש השם. מה זאת אומרת למות על קידוש השם? למות על, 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 על איזושהי מטרה מסוימת. ואני אומר, אנחנו ממליצים לכם לעשות מדיטציה על הרעיון של הפונקציה של הרצון. הרי הרצון שלנו הוא בראש ובראשונה לחיות. הרצון של האדם לחיות הוא מעבר לכל דבר. והיכולת להקריב את החיים שלנו עבור משהו, עבור בן אדם אחר, יש בזה עוצמה. בואו נמשיך. איך רואים אותי ושומעים אותי עכשיו? יותר טוב? עכשיו אתה חלק מאיתנו, בתמונות הקטנות למעלה. הבנתי. טוב, בסדר. ירדת אל העם. Can you make any suggestions, שואל דון, about the instrument's feet, or how they got in the bad shape they are in, and would alternating the shoes help? האם אתה יכול לתת לנו איזה שהם הצעות לגבי הרגליים של קארלה, איך הם הגיעו למצב הגרוע שבו הם נמצאים, והאם זה יהיה טוב להחליף את הנעליים? בואו נסתכל רגע אם יש איזשהו תיאור בספר החמישי, שזה הספר של החומר האישי, מה קרה לה בדיוק ברגליים. בואו נראה. כן, my poor feet. היא סבלה ממחלה שנקראת rheumatoid disease. כן. וואו, והיא הייתה צעירה, היא הייתה מאוד מאוד צעירה. זה מדהים כמה היא הייתה חולה. אז כן, היא מתארת פה כל מיני דברים על הרגליים שלה. ובמיוחד בסשנים הארוכים כאב לה מאוד. והם סבלו, היא אומרת, הרגליים שסבלו הרבה הרבה יותר, בגלל שהייתי בטרנס, היא לא זזה. ורע לא ידעו להזיז לה את הגוף יותר מדי טוב, והקשיחות הזאת נהייתה מאוד מאוד קשה בשבילה. ועדיין המשיכה. באמת איזה הקרבה. בוא נראה מה רע עונה. הוא אומר, I'm raw. The distortion referred to as above, that is the complex of juvenile rheumatoid. בוא נראה איך אומרים את הדבר הזה. Arthritis. Rheumatoid. מה זה rheumatism? Rheumatic. Any disease marked by the inflammation and pain in the joints, muscle or fibrous tissues, especially rheumatoid arthritis. בסדר. That is the complex of juvenile rheumatoid arthritis and lupus. Arthromatosus acts in such a way as to cause various portions of the body complex to become distorted in the way which the instrument's pedal appendages are now distorted. בפסקה הראשונה הזאת הוא לא באמת חידש לנו כלום, הוא אומר, החריגה שאתה מדבר עליה זה arthritis, הדלקת פרקים ברגליים, והלופוס, הזאבת, למדתי משהו חדש, והיא משפיעה על, על כפות הרגליים בצורה של כפות הרגליים של קארלה עכשיו מושפעות. We may suggest care in resumption of the exercise, but determination as well. כן. The alternation of footwear shall prove efficacious. The undergarment for the feet, which you call the anklet, would be of a softer and finer material than is now being used and should, if possible, confirm more to the outline of these appendages upon which it is placed. This should provide a more efficient aid to the cushioning of these appendages. אני אתרגם ואז אני אמשיך. הרבה nuts and bolts, מה שנקרא, ברגים ואופרציה בכל הסיפור הזה.
לא בהכרח דברים שאנחנו צריכים לדעת, אבל רע מסביר פה שמציעים לחזור כמה שיותר להתעמלות בנחישות ולהחליף נעליים, alternation of footwear, זה גם יועיל, הוא אומר. הגרביים, anklet, מה זה anklet? anklet זה איזשהו משהו שחופשים סביב הקרסול, כזה כיסוי לקרסול. הוא אומר, מכסי הקרסוליים, תוודאו שהם מאוד מאוד רכים, ומחומר ממש טוב, איזשהו חומר יותר טוב ממה שאתם משתמשים עכשיו, ומשהו שמתלבש יותר טוב סביב תצורת הרגל של קרלה, או התצורה של המקום שבו אתם שמים אותו, וזה יעזור לה, זה יסייע לה בקושנינג, בריכוך, כמו קריות לרגליים. We may further suggest, אומר רע, רגע, לא מתחלף לי. We may further suggest that the same immersion in the waters, which is helpful to the general distortion, is in general helpful to the specific distortion, to this specific distortion as well. However, the injury which has been sustained in the metatarsal region of the right pedal appendage should further be treated for some period of your space-time by the prudent application of the ice to the arc of the right foot for brief periods, followed always by immersion in the warm water. שוב, מאוד מאוד טכני, הוא פשוט אומר פה, תשימו לו את הרגליים במים, באופן כללי זה ממש ממש טוב, אבל לדבר הספציפי הזה, מה זה המילה הזאת? Metatarsal. Metatarsal. Any of the bones of the foot. הפגיעה בעצמות של הרגל, ברגל הימנית, בכף הרגל הימנית, תשימו לה קרח לזמן מסוים, ואז מיד אחר כך, תמיד לשים לה את הרגל במים חמים. Thank you, אומר לו דון. הווי לכולנו היה רע שהיה אומר לנו מה לעשות, מקום ללכת לרופא. The instrument asks if the restricted, unpublishable healing information that was given during the first book be included in book 4, since readers who have gotten that far will be dedicated somewhat. הוא אומר, קרלה שואלת, נתת לנו אינפורמציה על להבריא את הגוף בספר הראשון. האם אנחנו יכולים לכלול אותה בספר הרביעי? כי הרי אנשים שיקראו עד הספר הרביעי, הם מה שנקרא תלמידים מתקדמים, הם ממש משקיעים, אז לא כדאי לתת להם את זה. ורא עונה, I'm Ra, this publication of material shall, in time, shall we say, be appropriate. There is intervening material. הוא אומר, בבוא הזמן זה יהיה נכון לפרסם את זה, אבל יש חומר מסוים שצריך לפני כן. במילים אחרות הוא אומר, עדיין לא הזמן. אני לא יודע אם החומר הזה פורסם או לא. אם מישהו יזכיר לי וישלח לי בוואטסאפ, אני אשאל את ג'ים, אבל לא לפני שאני אקרא בספר 5, אם הדבר הזה כבר פורסם או לא. אבל אין לי מושג על מה הם מדברים. יכול להיות שזה קשור לריטואל של האש, שהם אמרו שהם יפרסמו בקרוב. Thank you. I'm sure that we're getting into an area of problem with the first distortion here, and also with the difficulty in a bit transient material here, but I have two questions from people that I'll ask, though I consider especially the first one to be of no lasting value. Andrea Porich asks about coming physical changes, especially this summer, specifically this summer. Is there anything that we could relay to him about that? דון אומר פה, יש לי שתי שאלות ש... ברור לי שיהיה פה עניין עם חריגה של פגיעה ברצון החופשי, וגם חומר כזה transient material, זאת אומרת חומר שהאימפקט של הידע הזה הוא לא משמעותי לאורך זמן. אז בעצם בזבוז זמן, בקיצור. אבל יש לי פה שתי שאלות שאני רוצה לשאול. הראשונה היא ממישהו שנקרא, הוא אומר, במיוחד השאלה הראשונה, אני יודע שאין לה משמעות לזמן ארוך, אנדריה פואריץ' שואל על שינויים פיזיים שמגיעים בקיץ הקרוב,
האם יש מה שאתה יכול להגיד לנו על הדבר הזה? אנדריאה פואריץ' היה רופא, שהוא היה, שהסתובב עם אורי גלר, והוא זה שכתב את הספר, זה התמונה שלו, דרך אגב, של אנדריאה פואריץ'. רגע, הנה, ככה הוא נראה. הנה הוא אורי גלר. והוא, רגע, אני אחליף לכם למסך גדול, כדי שתוכלו לראות משהו. זה אנדריאה פואריץ' ואורי גלר. והוא היה בקשר עם הקבוצה הזאת, הוא חקר את כל הדברים האלה, אז הוא רצה שהם ישאלו כמה שאלות. בואו נראה מה ראה עונה. אז הוא שאל על שינויים שמגיעים בקיץ הקרוב. בואו נראה מה ראה עונה. I'm Ra, we may confirm the good intention of the source of this entity's puzzles and suggest that it is a grand choice that each may make to by desire collect the details of the day or by desire to seek the keys to unknowing. במילים אחרות, רע לא עונה, אבל הוא אומר, אנחנו יכולים רק לוודא את, את הכוונה הטובה של אנדריאה פואריץ', את כל הפאזלים שהוא מנסה לבנות, ורק להציע שזה יופי של בחירה לבן אדם מסוים לנסות לגלות מה עומד לקרות, או לחפש את המפתח ללא ידוע. במילים אחרות, הם מחמיאו בצורה הטובה ביותר שהם יכולים להחמיא, בלי לענות על השאלה. I'm interested, שואל דון. I can't help but be interested in the fact that he had reported being taken on board craft. Could you tell me something about that? אנדריאה פואריץ' אמר שהוא נלקח על ידי איזשהו UFO, על ידי איזשהו אב"ם, ודון רוצה להבין מה בדיוק קרה שם. I am Ra. The nature of contact is such that in order for the deep portion of the trunk of the tree of mind affected to be able to accept the contact, some symbology which may rise to the conscious mind is necessary as a framework for the explanation of the fruits of the contact. In such cases, the entity's own expectation fashion the tale which shall be most acceptable to that entity. And in the dream state, or trance state, in which visions may be produced, this seeming memory is fed to the higher levels of the so-called subconscious and the lower levels of the conscious. From this point, the story may surface as any memory and cause the instrument to function without losing balance or sanity. הוא אומר, תראה, nature of this contact, הצורה שבה הישויות האלה יצרו קשר עם אנדריאה פואריץ', במילים אחרות הוא מוודא שאכן היה פה איזשהו קשר מישויות אחרות, הוא כזה, שעל מנת שהבן אדם יוכל לקבל את התקשורת הזאת ולא להשתגע, או לא לאבד את האיזון שלו, יש סימבוליזם מסוים שעולה לשכל המודע. הרי רק כבר הסביר לנו שיש שכל מודע ושכל לא מודע, שאני קורא להם סוחל וסוחלת. אבל צריך להעלות כל מיני דברים לשכל המודע של הבן אדם, כדי שהוא יוכל לקבל את הפירות של התקשורת הזאת. ובמקרים כאלה, ציפיות הספציפיות של הבן אדם, אם אני אפגוש חייזר, אז יהיה ככה וככה וככה, הציפיות של הבן אדם הן בעצם עולות בוויז'נס, בדמיון, בתמונות הדמיון, שמגיעות או במצב של טרנס או במצב של שינה. ואז הזיכרון הזה, זה נחקק בזיכרון, ומגיע לחלקים העליונים של השכל הבלתי מודע, של התת מודע, ולחלקים התחתונים של השכל המודע. ומאותו רגע, הסיפור הזה, מה שקרה, מרגיש כמו, ממש כמו כל זיכרון אחר. זאת אומרת שבמילים אחרות רע אומר לנו, אנדריאה פואריץ' יצרו איתו קשר בחלום, או בטרנס, סביר להניח בחלום, והוא פשוט זוכר את זה כזיכרון לכל דבר. אני אסכם. את מה שראה אמר פה במילים הרבה יותר פשוטות. יש דרך מסוימת לקבל אינפורמציה בחלום או בטרנס, שנדמה שזה קרה, כאילו כמו כל זיכרון אחר שזה קרה.
האינפורמציה מגיעה בחלום ומשתרשת באזורים מסוימים של התת מודע ובאזורים מסוימים של המודע, בצורה כזאת שהיא מרגישה כמו זיכרון. וזה כנראה מה שקרה שם. דון חוזר לשאלות הנורמליות. Thank you. Going back to the previous session, it was stated that each sexual activity was a transfer before the veil. I'm assuming from that that you mean that there was a transfer of energy for each sexual activity before the veil, which indicates to me that a transfer does not take place every time. Taking the case before the veil, would you trace the flow of energy that is transferred and tell me what were, and tell me if that was the planned activity or a planned transfer by the designing logos? שאלה קצת מורכבת שואל פה דון. הוא אומר, בואו נחזור חזרה לסשן הקודם. בסשן הקודם דיברת על זה שהיה בכל אינטראקציה מינית בין בני אדם לפני שהיה מסך השכחה, היה מעבר אנרגיה מינית בין אנשים. הוא אומר, אני מניח מזה, ממה שאמרת, זה שהיום, אחרי מסך השכחה, אין מעבר של אנרגיה מינית, אנרגיה מטאפיזית כמובן מינית, בכל פעם שאנשים עושים סקס. ופה דון מנסה להבין את הדבר הזה יותר לעומק. אז בוא רגע ניקח, הוא אומר לו את המצב שהיה לפני מסך השכחה. האם אתה יכול לתאר לי את המעבר של האנרגיה? איך האנרגיה עברה במעבר הזה של של המיניות? ולהגיד לי, האם זה היה מה שתוכנן על ידי הלוגוז, או שזה קרה באופן בלתי מתוכנן? אומר לו, I'm Ra, the path of energy transfer before the veiling during the sexual intercourse was that of two entities possessed of green ray capability. The awareness of all of us as creator is that which opens the green energy center. Thusly, there was no possibility of blockage due to the sure knowledge of each by each that each was the creator. The transfers were weak due to the ease with which such transfer could take place between any two polarized entities during sexual intercourse. המסלול של המעבר של האנרגיה לפני מסך השכחה היה של שתי ישויות שהיה להם יכולות במרכז האנרגיה הירוק. Okay? הידיעה שיש בורא והידיעה שכולנו הוא הבורא היא זו שפותחת את מרכז האנרגיה הירוק. Okay? Thusly, הוא אומר, לכן לא הייתה אפשרות שיהיה מחסום, בגלל שלפני מסך השכחה, כולם היה ידע ברור שכולם היוצר והיוצר זה כולם. זאת אומרת, ובגלל זה לא היה יכול להיות בלוקג', אבל המעברים, המעבר של האנרגיה היה מאוד מאוד חלש, בגלל הקלות שבה מעבר כזה עבר בין שתי ישויות מקוטבות בזמן המיניות. זאת אומרת, ברגע שמשהו הוא כל כך זמין, המשמעות שלו פוחתת. אתם מבינים? משל למה הדבר דומה? זה מזכיר לי את אבא שלי, שתמיד, שבספר שלו, שהוא כתב על החיים שלו, תמיד היה סיפר, איפה הספר של אבא שלי? לא חשוב. אבל עכשיו זה כמובן מציק לי, לאן הוא נעלם, הנה. בספר של אבא שלי הוא מספר איך הוא, שהם היו במעברה, זה הספר שאבא שלי כתב, סיפור חיי, מבית אבא ועד הלום. ובספר הזה הוא מתאר שהוא חי במעברה, ועד גיל שבע, וכשהם נכנסו לדירה, דירה של לא אמינח, איך קראו להם? עמידר, עמידר, הדירה של עמידר, שהם קיבלו את הדירה, הוא רץ לתוך הדירה ופתח את הברז. ובשבילו הוא אומר, זה היה קסם גמור. קסם גמור, שיש מים זורמים בברז בבית. אני לא חושב שכל פעם שאבא שלי פותח את הברז, הוא מרגיש את הקסם. זה אותו דבר כאן. ברגע שמשהו זמין לך כל הזמן, הקסם יורד. המעבר של האנרגיה הוא לא כזה משמעותי, בגלל שכולם בזמן מיניות מעבירים אנרגיה, והאנרגיה כבר זמינה לך, אז כמה כבר אנרגיה עוברת? אוקיי?
זה מה שרע מנסה לומר. אבל דון רוצה להבין יותר לעומק, אז הוא מנסה בצורה יותר עמוקה להבין את הדבר הזה. בואו נראה מה הוא שואל. What I was getting at, רגע, נוריד את זה קצת. What I was getting at more precisely was in the path of energy transfer, is the path of energy transfer. When we close an electrical circuit, it's easy to follow the path of energy. It goes along the conductor. I'm trying to determine whether this transfer is between the heart chakras of each entity. I'm trying to trace the physical flow of the energy to try to get an idea of blockages after the veil. I may be off on a wrong track here. If I'm wrong, we'll just drop it. Can you tell me something about that? הוא אומר, תשמע, מה שאני מנסה להבין בצורה יותר מדויקת, זה את המסלול של האנרגיה. כאשר אנחנו נותנו דימוי מוחשי, כאשר אנחנו סוגרים מעגל אנרגטי, אוקיי? זה קל לעבור אחרי מסלול האנרגיה. היא הולכת עם עם הקונדקטור, עם מה זה קונדקטור? קבל, מוליך. היא הולכת עם החוט המוליך. אנחנו עוקבים אחרי החוט המוליך, ואנחנו יודעים איפה האנרגיה עוברת. אבל פה מדובר באנרגיה מטאפיזית. אז אנחנו לא באמת מבינים איך זה עובד. אני רוצה להבין, האם המעבר הוא מהשקרה של הלב, של הבן אדם האחד לבן אדם השני? כאילו ממש מהלב ללב? כאילו איך זה עובד? אני מנסה להבין את המעבר הפיזי של האנרגיה, כדי להבין את הרעיון של המחסומים של האנרגיה במיניות אחרי מסך השכחה. הוא אומר, יכול להיות שאני פה בכיוון לא נכון, אם אני בכיוון לא נכון, תגיד לי, סבבה, אנחנו נעזוב את זה, אבל אם אתה יכול להגיד לי משהו על העניין הזה. I'm a, in such a drawing or schematic representation of the circuitry of two mind-body spirit or mind-body spirit complexes in sexual or another energy transfer, the circuit, סליחה, לא העברתי, the circuit opens always at the red or base center and moves as possible through the intervening energy centers. If baffled, it would stop at orange. If not, it shall proceed to yellow. If still unbaffled, it shall proceed to green. It is well to remember in the case of the mind-body-spirit that the chakras or energy centers could be well functioning without crystallization. הוא לא באמת עונה על השאלה, אז אנחנו ננסה להבין את זה קצת יותר לעומק, אבל הוא באמת אומר, תשמע, בציור כזה או בסכמה כזאת שמנסה לתאר שתי מכלולי שכל גוף רוח באיזושהי אינטראקציה מינית או באיזשהו מעבר אנרגטי אחר, המעגל האנרגטי תמיד נפתח במרכז האנרגיה האדום ועובר למעלה. זאת אומרת, הוא מגיע דרך מרכזי האנרגיה שנמצאים בין מרכז האנרגיה האדום למרכז האנרגיה הירוק. אז הוא אומר, אם הוא לא נעצר אם הוא נעצר, הוא יעצר בכתום. If baffled, הוא אומר, המילה baffled זה מתבלבל, מתבלבל, מתערבב. אז אם הוא מתערבב, מתבלבל, הוא יעצר בכתום. אם לא, הוא ימשיך לצהוב. אם הוא עדיין לא מתערבב ומתבלבל בצהוב, הוא ימשיך לירוק. והוא אומר, זה טוב לזכור שבמקרה של מכלול השכל גוף רוח, שהצ'קרות או המרכזות, מרכזי האנרגיה, אתם יכולים לעשות העברת אנרגיה גם אם הם לא קרוסטלו. זאת אומרת, אנחנו יודעים ש מרכזי האנרגיה יכולים לתפקד גם אם הם לא עברו קריסטליזציה. מספיק שהם פתוחים. אוקיי? זאת אומרת, קריסטליזציה קורית באיזון. הם לא חייבים להיות מאוזנים פרפקט, הם יכולים גם להיות פשוט פתוחים. אז זה מעלה שאלה. זה מעלה שאלה. האם שאנחנו עוברים sexual energy transfer, מעבר של אנרגיה מינית, האם יש מעבר בין בן אדם לבן אדם? אנחנו יודעים שזה נכון. כי אנחנו כבר למדנו את זה. שהגבר מעביר לאישה אנרגיה פיזית, והאישה מעבירה לגבר אנרגיה רגשית. והאנרגיה הזאת היא אנרגיה מטאפיזית. כשאנחנו אומרים, האיש מעביר לאישה אנרגיה פיזית, הרגע אמרתי שהוא מעביר לה אנרגיה מטאפיזית. זה לא שהוא מעביר לה אנרגיה בזה שהוא, זה לא אנרגיה פיזית שאפשר לתפוס אותה. אבל זה אנרגיה שמזינה את אנרגיית הגוף. אוקיי? Physical energy. אבל היא עדיין מטאפיזית, כן?
אנרגיה שמזינה את מכלול הגוף, או בשפת הקבלה נפש, אנרגיית נפש. יש אנרגיית נפש, אנרגיית רוח ואנרגיית נשמה. אז האנרגיה החיונית היא מכלול של שלושת האנרגיות האלה. It is well to remember, זהו. אז השאלה שעונה פה, שעולה פה היא בעצם, אז עדיין, האם עוברת אנרגיה מבן אדם לבן אדם? איך אנחנו, איפה נסגר, איפה המעבר אנרגיה בין בן אדם א' לבן אדם ב' באנרגיה? בוא נראה מה מדון שואל. In other words, they would be functioning, but it would be equivalent to an electrical circuitry to having a high resistance, shall we say, although the circuit would be complete, red and green, red through green, the total quantity of energy transferred would be less. Is this correct? פה דון לוקח כיוון, מה שנקרא, ענף משני. הוא רוצה להבין את הרעיון הזה של שהאנרגיה יכולה לעבור למרות שמרכזי האנרגיה לא אוזנו וקורסטלו למקסימום האפשרי. אז הוא אומר, אז בעצם אתה אומר לי שמרכזי האנרגיה יכולים לתפקד ולהעביר אנרגיה, אבל זה יהיה כאילו זהה לזה שבחשמל יש לנו high resistance, זאת אומרת שהמוליך יש לו התנגדות מאוד מאוד גבוהה, ואז למרות שהמעגל סגור, במקרה שלנו זה ממרכז האנרגיה האדום עד מרכז האנרגיה הירוק, הסכום הכולל של הכמות הכוללת של האנרגיה שהוא עברה תהיה פחותה. האם זה נכון? זאת אומרת שההבדל בין מעבר אנרגיה, מעבר של אנרגיה מינית מהירוק, מהאדום לירוק, אצל מישהו שהמרכזי האנרגיה מקורסטלים אצלו, בניגוד למישהו שהם לא מקורסטלים, התבטא בכמות. זה מה שדון שואל. בוא נראה מה העונה. I'm Ra. We might most closely associate your query with the concept of voltage. The uncrystallized lower centers cannot deliver the higher voltage. The crystallized centers may become quite remarkable in the high voltage characteristics of the energy transfer as it reaches green ray, and indeed as green ray is crystallized, this also applies to the higher energy centers until such energy transfers become an honestation for the creator. וואו, איזה משפט. הוא אומר לו ככה, תשמע, אנחנו יכולים להשוות את זה בצורה הכי דומה לרעיון של וולטג', של וולטאז', של וטים. אני לא איש של חשמל, אז אני לא יודע איך לתרגם וולטג', וטים. אנחנו יודעים שככל שהוואט גבוה יותר, יש יותר חשמל, אוקיי? אני מתאר עצמי שאני לא אומר את הדברים בצורה הנכונה. הוא אומר, כאשר מרכז האנרגיה לא מקרוסטל, מרכזי האנרגיה הנמוכים לא יכולים להעביר וולטג' גבוה, לא יכולים להעביר וואטג' גבוה, אני לא יודע איך לתרגם את זה לעברית, אבל כן, וולטג'. מתח חשמלי. מתח, תודה, מתח. מתח גבוה, תודה רינה. פתאום שאת אומרת את זה כל כך ברור מאליו. שכחתי, בסדר. אז הוא אומר, כאשר מרכזי האנרגיה לא מקורסטלים, אז הם לא יכולים להעביר מתח גבוה, אנחנו יכולים להשוות את זה לרעיון של מתח. כאשר מרכזי האנרגיה מקורסטלים, הם יכולים להעביר quite remarkable, אומר רע, יכולים ממש להעביר מתח גבוה בצורה מאוד מאוד מדהימה, אוקיי? מעוררת remarkable, מעוררת ראויה לציון. Remarkable זה יהיה ראויה לציון. במיוחד כאשר הם מגיעים למרכז האנרגיה הירוק, ובאמת כאשר מרכז האנרגיה הירוק מקרוסטל, כאשר הוא מקרוסטל, הם ממש יכולים להעביר מתח מאוד מאוד גבוה בצורה ראויה לציון. וכמובן, זה קשור גם למרכזי האנרגיה הגבוהים יותר, ככל שהם מקורסטלים יותר, העברת האנרגיה נהיית
מה שנקרא On a Station for the Creator. מה זה On a Station for the Creator? מדובר פה באיזושהי הבעת, זו מילה מאוד מאוד ישנה, adornment, כאילו הערצה או איזושהי הבעה, קישוט, הבעה, הבעה יפה של היוצר בתוכנו. ולכל מי שחווה את זה במיניות, תגידו, המסך אצלי קטוע, אצלכם אתם רואים אותי כמו שצריך או שגם אצלכם הוא קטוע? לא, רואים אותי כמו שצריך, עירה. יופי, בסדר. שמח לשמוע שזה רק אצלי, אבל לא יודע למה. כאילו, הייתם חושבים שזה משדר מאצלי מ-OBS, הולך לאינטרנט, ואז חוזר חזרה לזום, והזום אצלי איתי. אז למה הזום אצלכם לא איתי ואצלי הוא איתי? לא יודע. מוזר. שואל אותו דון. Would you please correct me on this statement then? I'm guessing that what happens in that when a transfer takes place, the energy is that light energy that comes in through the feet of the entity and start the voltage or potential difference starts with the red energy center, and in the case of green ray transfer, terminates at the green ray center and then must leap or flow from the green energy center of one entity to the green of the other, and then something happens to it. Could you clear up my thinking on that? ורע עונה, yes. הוא אומר לו, פה דון חוזר בעצם לעניין של, הוא מנסה להבין את המסלול של האנרגיה. אוקיי? אצלי קפה המסך, אני לא יודע אם אצלכם הוא קפה, אני כבר חזרתי למסך מלא, אם אתם עדיין רואים את המסך השני. אולי זה בגלל שאני חולק מסך? לא יודע. לא, המסך שלי ממש קפוא. אתם רואים אותי? רואים אותי בסדר? טוב, בואו נעשה רגע סטופ שיירינג. אני לא מבין למה האינטרנט ככה, בהתחשב בעובדה שיש לי פייבר אופטיקס. ואם אני אעשה ריסטארט לזה, זה לא יהיה טוב עכשיו. אבל אתם שומעים אותי בסדר? כן. כן? שרית, יופי של כתובת קעקע יש לך. פה דון חוזר, יוסף, מה העניין? פה דון חוזר לרעיון של, הוא רוצה להבין מאיפה לאיפה הולכת האנרגיה. בסדר? הוא רוצה להבין את המסלול של האנרגיה. אז הוא אומר, האם, תתקן אותי, אני אגיד משהו ותתקן אותי אם אני טועה. האנרגיה עולה מלמעלה, לא עובד, נכון? יוסף, אני שם אותך במיוט, אני שומע את הילדים שלך. אתם רואים אותי שאני תקוע? אתה קטוע וג'אמפי. מה נעשה? לא יודע מה להגיד לכם. נחכה שזה... המצב הקודם היה יותר נוח. מה? המצב הקודם היה יותר נוח אצלי, אני לא יודעת איך זה אצל אחרים. מה, חוץ מלא לעשות שיירינג, לא עשיתי כלום. אני לא יודע למה זה ככה. שומעים אותך טוב. כן, שומעים אותך פה, אבל אם אנחנו מתרכזים בטקסט, אז הפנים שלך קטן, זה לא כל כך... ארז. כן, סיגלי. שומעים אותך טוב, אז לא יראו. טוב, בהקלטה יראו כמו שצריך, אז בסדר. אז בואו פשוט נמשיך, אני אעשה שוב שר למסך, כדי שתוכלו לראות משהו שהוא לא זז באופן קטוע. אבל זה סתם מעצבן, כאילו, מה, בן אדם יש לו פייבר אופטיקס, אני לא מבין למה זה צריך להיות ככה. אולי זה הזום, אולי זה השרתים של זום. אני מאשים את זום. נו. כן, זה הזום איתי. אז פה דון בעצם חוזר לכל הרעיון של, הוא רוצה להבין מאיפה לאיפה הולכת האנרגיה. אז הוא אומר, תקן אותי אם אני טועה. האנרגיה נכנס דרך הרגל, עולה דרך מרכז האנרגיה האדום, לכתום, לצהוב ואז לירוק, ואז מהירוק היא קופצת, היא עוברת לבן אדם השני. האם זה נכון? ואז היא, משהו קורה לה. האם זה נכון? תקן אותי. אז בוא נראה מה רע עונה.
הוא אומר, האם אתה יכול to clear up my thinking on that? האם אתה יכול להבהיר את המחשבה שלי על העניין הזה? ורא עונה, כן, אני יכול. אז דון אומר, would you please do that? האם אתה יכול לעשות זה בבקשה? I'm Ra, the energy transfer occurs in one releasing of the potential difference. This does not leap between green and green energy center, but is the sharing of the energies of each from red ray upwards. In this context, it may be seen to be at its most efficient when both entities have orgasm simultaneously. However, it functions as transfer if either has the orgasm, and indeed, in the case of the physically expressed love between a mated pair, which does not have the conclusion you call orgasm, there is nonetheless a considerable amount of energy transferred due to the potential difference which had been raised as long as both entities are aware of this potential and release its strength to each other by desire of the will in a mental or mind complex dedication. You may see this practice as being used to generate energy transfer in some of your practices of what you may call other than Christian religious distortion systems of the law of one. הוא אומר ככה, מרכזי האנרגיה, זה ממש מבלבל אותי שאני כפו, אבל בסדר, אני אראה את זה קצת עבור ההקלטה. מרכזי האנרגיה, מעבר האנרגיה מתרחש בכך שיש איזשהו שחרור של הפרשי האנרגיה בין שתי הישויות. זה לא שהאנרגיה קופצת ממרכז האנרגיה הירוק למרכז אנרגיה ירוק אחר, אבל מדובר פה בחלוקה של כל האנרגיות ממרכז האנרגיה האדום עד מרכז האנרגיה עד למעלה. אוקיי? בהקשר הזה, אומר לא רע, אפשר לראות את הדבר הזה, סליחה, חשבתי, אני ממש מוטרד מהכיפאון הזה, בואו ננסה רגע משהו, זה גם קופה לי פה, בואו ננסה שנייה משהו, בסדר? למה זה מעבב? מה קורה פה? אני רגע אתחבר, בטלפון. פה אני זז בסדר. סבבה. ואני אעשה רגע. ואני אתחיל את הזום שלי. בסדר? אוקיי. הנה זה עלה. בואו נראה אם זה יעבוד. אם לא, אני אניח לזה. זה ממש מציק לי. לא, עדיין כפו. בסדר, לא חשוב, אתם שומעים אותי. אז מה שרע אומר פה, בעצם הוא אומר דבר כזה. נראה לי ששום דבר לא יעזור למעט ריסטארט לראוטר. ואת זה אני לא רוצה לעשות, לצערי. אבל בסדר, אנחנו, בוא נראה איפה אנחנו בסשן. אם יש לנו עוד הרבה... יש לנו עוד הרבה, אבל אנחנו לא נסיים הכל היום. איבדנו את ארז, זהו.
הוא אי שם הלך לאיבוד בין ה-time space ל-space time. נראה לי אולי כולנו... הוא צריך לפתור את הבעיה לפני זה, הוא לא ימשיך. אתם שומעים אותי? עכשיו זה ב... עכשיו זה ב... נראה לי שמשהו נדפק עם ה... עם הראוטר, אני אנסה לעשות ריסטארט לראוטר, אבל זה אומר שזה ייקח איזה שנייה. רגע. טוב, זה ייקח איזה רגע. אבל אני יכול להמשיך לדבר איתכם דרך הדבר הזה. נזרקת אל הכבלים. כן, משהו כזה. אבל אני יכול עדיין להמשיך, כי זה מקליט פה, אז אני פשוט אמשיך. אתם שומעים אותי, נכון? שומעים. טוב, אז ככה. גם רואים. אז רע אומר פה דבר כזה, הוא אומר, לא מדובר פה בקפיצה של אנרגיה ממרכז האנרגיה הירוק של בן אדם אחד למרכז האנרגיה הירוק של בן אדם אחר, מדובר פה על מעבר אנרגיה של כל האנרגיות ממרכז האנרגיה האדום עד מרכז האנרגיה הירוק, אוקיי? ורגע, אני צריך לראות פשוט מה אני רואה כאן, כי עכשיו יש לי מלא מסכים. והוא אומר, בהקשר הזה ניתן לראות את המעבר היעיל ביותר של האנרגיה, כאשר לשתי הישויות יש אורגזמה בעת ובעונה אחת. אוקיי? ובמהלך האורגזמה, האנרגיה, אז האנרגיה עוברת. אבל הוא אומר, זה גם מתקתק, זה גם עובד, כאשר רק למישהו אחד יש אורגזמה. וכאשר אנשים נפגשים, mated pair, אנשים שהם בזיווג, ומביעים המון המון אהבה ביניהם, ועדיין אין להם את מה שנקרא את המסקנה הסופית שאתם קוראים לה אורגזמה, יש עדיין המון המון אנרגיה שמועברת בין האנשים. זאת אומרת שלא צריך אורגזמה כל עוד המעבר, כל עוד יש איזושהי ידיעה והבנה של המנגנון, ויש הבאה של הרצון להעביר אנרגיה מבן אדם אחד לשני. זאת אומרת, שאם אתם באים לאיזושהי עבודה תודעתית, עבודה מינית, ואתם מביעים, שהגבר מביע שהוא רוצה להעביר אנרגיה לאישה, האישה מביעה שהיא רוצה להעביר אנרגיה לגבר, זה יעבוד גם בלי אורגזמה. בסדר? ורע אומר, ויש כל מיני פרקטיקות כאלה, שמשתמשים בהם כדי לייצר מעברים של אנרגיה בפרקטיקות הרוחניות שלכם שהן לא, לא נוצריות. אוקיי? רגע, נבדוק אם, אם נפתח פה העניינים. אתם שומעים אותי עכשיו בזום הרגיל? שומעים אותי? 1, 2, 3, אייל, תעשה ככה. שומעים, רק התמונה קפואה. כן, טוב, אני לא מצליח לתקן את זה, אני לא יודע למה. לא יודע מה להגיד לכם, אנחנו פשוט נתעלם מזה. גם ככה כמעט 10, ואני מתעייף. אז אנחנו נמשיך עוד קצת. אז דון כמובן מיד רוצה דוגמה. הוא רוצה דוגמה, למה אתה מתכוון כשאתה אומר תרבויות רוחניות, מסורות רוחניות שהן לא נוצריות. Would you give me an example of that last statement? I'm Ra, we preface this example with a reminder that each system is quite distorted and its teaching always half lost. However, one such system is that called the tantric yoga. ראה נותן פה כדוגמה יוגה טנטרית, והוא אומר שהוא רוצה להזכיר שכל
מערכת רוחנית בפלנטה שלנו, בלי יוצא דופן, היא quite distorted, היא חורגת מהאמת, והלימוד שלה, הידע שלה, הוא תמיד, always, אומר, half lost, חצי הלך לאיבוד. זאת אומרת שכל המסורות הרוחניות שאנחנו מכירים, הן כאלה, וצילי אוהב שהוא אומר כולם, זאת אומרת שגם קבלה, וגם היהדות, חצי הלך לאיבוד, והיא מעוותת, היא מעוותת בצורה מסוימת. אבל היוגה הטנטרית היא דוגמה מסוימת לעניין הזה. אנחנו נעשה גם את השתי שאלות הבאות, כי הן קשורות בנושא. אומר דון, considering individual A and individual B, if individual A experiences the orgasm, is the energy then transferred to individual B in a greater amount? Is that correct? ורא עונה, I'm right, your query is incomplete, please restate. הוא אומר, בוא נניח שיש בן אדם א' ובן אדם ב', אם בן אדם א' חווה אורגזמה, האם האנרגיה שמועברת, האם מועברת אנרגיה לבן אדם ב', האם לבן אדם ב' עוברת יותר אנרגיה מאשר שעברה מבן אדם ב' לבן אדם א', כי בן אדם א' הוא זה שחווה את האנרגיה, זאת אומרת, הבן אדם שחווה את האנרגיה מעביר יותר אנרגיה. ורא לא כל כך הבין את השאלה, אז דון מבהיר, what I'm trying to determine is the direction of energy transfer as a function of orgasm. Which entity gets the transferred energy? I know it's a dumb question, but I want to be sure I have it cleared up. הוא אומר, אני מנסה להבין את התנועה של האנרגיה המינית כפונקציה של האורגזמה. איזה ישות מקבלת את האנרגיה שעוברת? אני יודע שזה שאלה אולי טיפשית, אבל אני רוצה לוודא שאני מבהיר את העניין לעומק. ורא עונה, I'm Ra. If both entities are well polarized and vibrating green ray love, any organs should offer equal energy to both. אם שתי הישויות הן מקוטבות בצורה מספקת ורוטטים במרכז האנרגיה הירוק, החילוף האנרגיה המיני, האורגזמה תציע, האורגזמה גם של בן אדם אחד, תציע אנרגיה זהה לשתי הצדדים. אוקיי? ניסיתי ככה לסגור פה כל מיני אפליקציות, מתוך תקווה שזה יעזור לנו, אבל לא נראה לי שזה עזר. אני עדיין כפו. תנו לי רגע להסתכל. טוב, פה זה כבר עובר לנושא אחר, אז אני חושב שאנחנו נסיים כאן, ואולי נגדיר שהייתה פה איזושהי התקפה, התקפה אנרגטית עלינו עם ה... כי אין, באמת, אין שום סיבה בעולם שאתם לא תראו אותי כמו שצריך. אתם רואים אותי יותר טוב עכשיו, נכון? נכון. זה כי אמרתי שאנחנו נפסיק. סתם. היה לי פה איזושהי אפליקציה פתוחה שסגרתי, שאולי היא גרמה לדבר הזה, למרות שהיא לא אפליקציה שמשתמשת באינטרנט. לא יודע. עכשיו רואים אותי ממש טוב, נכון? נעשה עוד שאלה? יותר טוב, לא להיסחק. הבנתי. טוב, בואו נפסיק כאן. בואו נפסיק כאן, אני גם קצת עייף. אנחנו נחזור שבוע הבא בשאלה 84-17, ונמשיך משם. אז אני רוצה להודות, יש שאלות, הערות, אני רואה שיש משהו בצ'אט שלא קראתי, זה בטח קשור לאי יכולת שלכם לראות אותי, הבנתי. שאלות, הערות. לא, בסדר. אז תזכרו, קורס חלומות מתחיל ב-26 באוגוסט, צרו איתי קשר, אם אתם רוצים הרשמה, לפי דעתי הרשמה כבר, העמוד הרשמה כבר קיים, אם אני לא טועה, אני אשלח אותו ביום יומיים הקרובים בקהילה, וזו הזדמנות נהדרת גם להצטרף למכללה. אז אני מודה לכם, ואנחנו נתראה בשבוע הבא. נשיקות לכולם, ואני מברך אתכם באור ובאהבה של היוצר האחד האינסופי.